לסיפור הבא שלנו, ליאורה תמיר חשבה כל חייה שאין לה משפחה שכולם נספו בשואה. היום היא פגשה בפעם הראשונה את בן דודה אריה שיקלר בזכות מאגר השמות של יד ושם. רחלי מזרחי עם הסיפור. זאת התמונה המשפחתית שחסרה לליאורה תמיר בת 65 באלבום התמונות של חייה. היום היא מילאה את החסר. לצידה בן דודה אריה שיקלר, שלא פגשה מעולם. גישה פתאום איזושהי היסטוריה מתעוררת, איזושהי חיים מתעוררים. זה כאילו בא מ-nowhere. פתאום מישהו מופיע. סיפור החיים של משפחתה של ליאורה מתגלגל על פני כמה מדינות ויבשות. מפולין לרוסיה ומשם לפלסטינה וחזרה לברית המועצות. כך נותק הקשר וקרובי המשפחה חשבו שכמה מהם נספו בשואה. אנחנו גדלנו במין תחושת ידמות כזאת של חסר במשפחה, ובארכיון של יד ושם הקלדתי את השם של בעצם הסבים רבים שלי. ואז פתאום הבנתי שלסבתא שלי היה אח. את דף העדות ביד ושם הפקיד אביו של אריה שיקלר להנציח את זכרה של אמו שנספתה בשואה. הוא לא פילל שזה יביא לחיבור בין בני דודים. ופתאום מישהו מצלצל אליי ואומר לי, אני עם המשפחה שלך ואימא שלי הייתה אחות של אבא שלך, ואני בצעירותי בתור ילד כזה קטן מחפש איך ומה. זה הניצחון הפרטי של אילנה, ביתה של ליאורה, שגדלה בצילה של היסטוריה אלומה ומתפרצת היום לאוויר. זה קצת הרגשה של מתנה שנתתי לאימא שלי משפחה ואיזשהו closure כזה, איזשהו סיום. עכשיו, אני חושבת שאני רוצה להמשיך לחפש. כל כך מזכירה לי את אבא שלי. קופי, דמיון כזה